שלום, אני מייקל רנד, אני סטודנט באוניברסיטה בבוסטון, אני לומד היסטוריה. יש לי משפחה באוסטרליה ובישראל. המשפחה שלי גדולה מאוד. יש לי 4 אחים קטנים ואחות אחת גדולה. היא גם סטודנטית, אבל לא בבוסטון. היא לומדת בסידני, אוסטרליה. היא לומדת מחשבים. היא סטודנטית טובה מאוד. יש לה בית חדש בסידני והיא אוהבת לגור שם. הבית שלה קטן, אבל יפה מאוד. אבא ואמא שלי גרים בישראל. הם אוהבים לגור שם. אבא שלי עובד בתל אביב בבנק, ואמא שלי פרופסורית למתמטיקה באוניברסיטה שם. אני נוסע לישראל כל אוגוסט, וגם האחים שלי נוסעים. בישראל יש לנו בית קטן וישן בתל אביב ליד הים. לאבא ואמא יש גם בית בניו יורק. בישראל יש לי הרבה חברים טובים. אני אוהב ללמוד עברית באולפן, אני רוצה לדבר, לכתוב ולקרוא עברית טוב מאוד.